אנחנו הגענו לנקודה אתמול שדיברנו על החוקה הזאת, הדבר הלא מוסבר, העמוק הזה, שבאמת השם יכול להביא חיים דרך המוות, דרך השריפת הפרה, דרך הנחש, דרך ה... כן, אבל אני אמרתי אתמול, ולא הספקתי להגיד מה התכוונתי, שיש עוד רובד של מה יכול המוות לעשות. זאת אומרת, זה לא רק שמביא חיים, יש לו עוד מימד שמתגלה בפרשה. ובשביל להבין את זה, אני רוצה לחזור לרגע, לסיפור של הבאר שוב, ולהראות לכם עוד איזו סתירה מוזרה שיש פה. באמת משהו ש... פסוק אחרי פסוק כזה, שכאילו התורה בצורה מפורשת רוצה שנבין שיש פה סתירה. אז אחרי שמכה בסלע, אז אני קורא לכם פסוקים י"ב וי"ג, את הפרק כ'. זה באמת מה שעשו לנו טובה גדולה פה, שסידרו פה את כל החומשים. אז עכשיו יש חומשים, נכון? לא, אבל כל ה... רק במדבר לא נמצא? במדבר הכל בבית מדרש. יש לי פה אחד. כן, אין פה תנכים, כלום? לא, השם יעזור לנו. אני מוכן לעצור שנייה אם מישהו רוצה רק להביא, או שפשוט צריכו לעשות... אם מי שלא יודע בעל פה את כל התנך, אז זה בסדר. רק אתה לא יודע בלי איבד. רק את פרשת חוקת לדעת בעל פה. אני גם לא יודע, אבל גוגל כן. גוגל, אוקיי, בסדר. זה גם פתרון. אז עד שיחזור, אני רק אגיד שבאמת אחד הדברים, הנקודות, שכל התורה מכוונת אליה, מכוונים אליה, חוץ מהתוכן, זה... התורה עצמה. זאת אומרת, יש דברים בתורה שהם כאילו דורשים לימוד. הם באים באיזו סורה שאומרת, אתה צריך ללמוד עכשיו. כן, אחד הדברים שהתורה עושה, לפעמים, כמו שאנחנו נראה, שרואים פתאום שני פסוקים שהם אחד אחרי השני, סותרים אחד את השני, בעצם אומרת, רגע, אתה חייב להעמיק פה, אתה לא יכול להישאר, כן, הפשט לא עובד בשבילך. יש מקומות כאלה, יש לא מעט מקומות כאלה, וחוקת מלא דברים כאלה, יש מלא דברים בחוקת שלא לגמרי מוסברים. אז בואו נקרא לכם פרק כ' פסוק י"ב וי"ג. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. המה מי מריבה אשר רבו בני ישראל את אדוני ויקדש בם. אז בפסוק הראשון, הסיבה שמשה ואהרון לא ייכנסו לארץ זה... לא קידשו את השם. בפסוק השני כתוב, זה מי מריבה ויקדש בם. לא הבנתי. אז כן היה קידוש או לא היה קידוש? יכול להיות שהוא מתכוון ויקדש פעם בבני ישראל ולא במשה ואהרון? אתה אומר, זה מין סוג של... בסוף כן יתקדש, אבל לא על ידיכם. זה קצת קשה, כי הרי כל הבעיה שהם לא קידשו שם שמיים, זה שהשם שמיים לא יתקדש. זה לא משהו, זה בעיה שתצאו. נכשלתם במבחן. זה לא מספיק. חייב להיות פה משהו שעשה איזשהו, היה לו איזה אפקט לא טוב. כן? ולכן... קצת מוזר פה שני הפסוקים האלה אחד אחרי שני. האם היה קידוש שם שמיים או לא היה, או לא היה. אז קודם כל אפשר לקרוא קצת אחרת מה שאני רוצה להגיד. אני רק אגיד את זה שאולי המים הם איפה שהשם יתקדש. אבל לא בתוך בני ישראל ולא בתוך משה ואהרון, אבל בכל זאת העובדה שיוצא מים מן הסלע זה קידוש שם שמיים. למרות שזה לא קרה בצורה ששכנעה את עם ישראל, וואו, זה מדהים, ומשה ואהרון כאילו עשו משהו שהם בכוח הוציאו את זה, ולכן הקידוש שם שמיים הוא רק חלקי, אני מציע את זה בתור פשט שאני לא אוהב, אני רק אומר. עכשיו רש"י אומר משהו אחר, תראו מה כתוב בויקדש בם.
קודם כל להקדישני, רש"י אומר שאילו דיברתם אל הסלע והוציא, הייתי מקודש לעיני העדה. זה היה ממש קידוש שם שמיים. למה? אומרים, מה סלע זה שאינו מדבר ואינו שומע ואינו צריך לפרנסה? מקיים דיבורו של מקום, אז קל וחומר אנחנו. כן, וואו, תראה, סלע שבכלל אין לו שום, לא רוצה להגיד שאין לו שום בחירה, למרות ש... אני, אחרי אתמול אני לא יכול להגיד שסלעים אין להם בחירה. עד אתמול אני לא אמרתי זה, אבל אחרי שגיליתי שהסלע הזה הולך לו, הולך עם בין הסלעים, חוזר וזה, כנראה שיש לו איזו בחירה מסוימת, אבל בכל זאת, אבל לא שומע, לא מדבר זה, ובכל זאת הוא מקיים את החידוש, כן? אז הוא מדבר באופן כללי, ואז פתאום אחד הסלעים באיזשהו מקום היה מתחיל לו... לא, אולי אפילו מדברים על הסלע הזה, אבל הסלע הזה הוא אפילו לא מקשיב, ואיכשהו עדיין הוא מקיים את הדיבור. אבל נעדו איזה סלע, זה לא... זה שהם יקרו... אוקיי, בסדר, אז אתה אומר, אתה עוד ברש, אוקיי, בסדר. אבל בכל זאת זה הבעיה. אומר רש"י, מה זה ויקדש בם? שמתו משה ואהרון על ידם. המים האלה גרמו שמשה ואהרון ימותו, שכשהקדוש ברוך הוא עושה דין במקודשיו, הוא ירוי ומתקדש על הבריות. וכן הוא אומר, נורא אלוהים ממקדשיך, וכן הוא אומר, בקרובה יקדש, כן? זה הפסוק נדב ואביהו. זאת אומרת, יש, כנראה, היה צורה אחת של קידוש שם שמיים שהיה נפלא, אם משה היה מדבר אל הסלע. משה ואהרון, שוב, אני לא, אהרון פה מאוד מסתורי, מה התפקיד שלו פה, לא כל כך ברור, אבל, כן? משה, אבל אם משה היה מדבר אל הסלע הזה, אבל אם לא, אז השם שמיים מתקדש על ידי זה שהם מקבלים עונש. בגלל שכשמקודשיו, שהשם עושה דין במקודשיו, אז זה גם עושה קידוש שם שמיים. זה קידוש שם שמיים אחר, זה קידוש דרך הדין ולא קידוש דרך החסד, אבל בכל זאת זה קידוש שם שמיים. ולכן בסוף, כן היה קידוש שם שמיים, אבל לא בצורה הראשונה, אלא בצורה השנייה, כן? עכשיו, למה אני מדגיש את זה? כי פתאום אתה מגלה עוד רובד של משהו שקורה שמישהו מת, או בוא נגיד צדיקים כרגע. זה מביא משהו לעולם. אגב, גם לבן אדם עצמו, אתם יודעים את זה, כולם יודעים את זה, נכון? שכל האבונות של האדם, כמעט כולם הם מתכפרים כשבן אדם מת. יש פה ושם אחד או שניים שצריך קצת משהו יותר מזה. אבל לפי, יש שם במשנה או גמרא ביומא, נכון? מישהו סיים את יומא? נכון, איפה זה? זה גמרא שם? זה ברייתא? זה לא זוכר. שיש שם רשימה של, נכון, זה מתכפר על ידי יום כיפור ואיסורים. זה מתכפר, נכון? ובאיזה שלב מגיעים, אבל תמיד מיטה זה מכפר. כן? אז זה קורה לכל אחד. אגב, לכן יש מסכת בסרט סנהדרין, כולם יודעים, יש איזה שני פרקים שם על איך מוצאים מישהו להורג. ומה תכלס רוב הזמן שם? שמלווים אותו כדי לוודא שהמיטה הזאת תהיה תשובה בשבילו. אז זאת אומרת, מנסים לעודד אותו לעשות וידוי, וכל הזמן מדברים איתו על ענייני תשובה. יש איזה שניים שמלווים אותו עד לשם, ויש איזשהו, כל התנועה של המוות זה לא, תשמע, אתה בן אדם רע, צריך להוציא אותך מהעולם, זה בוא נשתמש ברגע הזה כתיקון. אוקיי, זה, אבל בוא נגיד, זה כפרה איש כל אחד, אבל צדיקים יש להם דרגה אחרת, שכשהם מתים, יש משהו שקורה בעולם. עכשיו, זה התחיל לא ממשה ואהרון, כולם יודעים את זה, נכון? רש"י אומר, מה? פרשת קורח שנפלו את המחתות. יפה מאוד. זה מישהו, מי אמר את זה אתמול? אלברט אמר את זה אתמול? כן. שזה נזכר מנחש של נחושת, כי שם היו מחתות של נחושת, שלקחו אותם, נכון? יש משהו בזה, כן? אבל שם זה המחתות, זה הכלים שהם השתמשו. אבל פה זה המוות עצמו, הוא מכפר. וכמו שרש"י מביא בתחילת הסיפור הזה, שלמה כתוב הסיפור של מות מרים מיד אחרי פרה אדומה, כן, מכירים את הרש"י הזה? לומר לך שמיתת צדיקים מכפרת. זאת אומרת, לא רק שאתה לוקח את הפרה ואתה לוקח אותה עד לקצה של המוות, וזה מטהר מטומאת מת,
יש דבר כזה גם מוות ממש של בן אדם, שגם הוא מביא כזה תיקון לעולם. מיתת צדיקים. אני כתבתי, או מה שאני כתב כל שבוע, משהו בפרשה, אני לא יודע, העיר לי שאולי זה עוד מימד, למה אנחנו עושים הילולה כשמישהו נפטר, כשצדיק נפטר. כי עם כל הכאב של זה שהצדיק הזה לא נמצא בעולם, או הצדיקה, בכל זאת זה מאיר משהו בעולם. זה, זאת אומרת, אפילו כשבן אדם, כשצדיק מת, הוא מתקן את העולם. וזה ממש עוד דרגה, זה לא רק שמוות, אפשר להגיע לנקודת המוות והשם מביא חיים, אפשר גם להשפיע תיקון רוחני דרך המוות. וזה, זה, שלושתם, משה, אהרון ומרים, שלושתם עושים את זה בפרשה שלנו. משה ואהרון במי מריבה, ומרים עוד לפני זה, כשהיא נפטרה, היא אפילו, עכשיו מרים היא לא מתה בגלל שום חטא. למה מרים מתה? היא כנראה הגיעה הזמן של הלמות? כנראה, כי אין לנו, אין פה שום הסבר של וואו, מרים היא, כן, משה ואהרון, התורה צריכה לדאוג להסביר למה הם לא נכנסו לארץ, למה מרים לא נכנסה לארץ? הרי אנחנו יודעים אגב שהנשים לא השתתפו בחטא המרגלים. וגם לא בחטא העגל. גם לא בחטא העגל, זאת אומרת, זה, יש איזה, זה דין, בסדר, זה תיקון של הגברים, כן? אנשים וזה בנות צלופחד, נכון, יש כמה מקומות כאלה, יש, נכון, יש בת אשר, כן, כולם יודעים את זה? הבת של אשר היא גם הייתה בארץ ישראל לפני שיעקב ירדה למצרים והיא חזרה איתה, היא הגיעה חזרה לארץ. כמה מאות שנים, לא יודע, לא יודע, זה סוד כזה, כן, לא, לא, לא כמה מספרים את זה, אבל היא ברשימה שם, כן, של מי שחזר לארץ, אבל ובכל מקרה, זה נקודה, זה עוד נקודה, וזה אגב משהו קשור למשהו עוד שאני רוצה לדבר באופן כללי שיש בפרשה, שלא דיברנו בכלל אתמול, שיש, אנחנו מתנהלים גם במובן הרוחני הרבה במימד של חיים ומוות. אנחנו גם במובן הרוחני, כן, כשבן אדם רוצה להיטהר, נכון? אז יש בחינה כזאת שהוא רוצה לצאת מהדבר הזה שמחבר אותו למוות, לצאת אל החיים, בחרת בחיים, נכון? יש הרבה הרבה דיבור, אפילו במימד הרוחני, שאנחנו באיזושהי שיחה אם אני בחיים או במוות. אבל יש מי שבאמת מחובר פנימית, יודע שזה אפילו לא השיחה העיקרית. למה אומר את זה? קודם כל יש נשמה. נשמה היא נשמה, היא לא מתה. היא עוברת גלגולים, יש לה זמן לפני שהיא נכנסת לעולם, שאחרי, יש זמן, כן, יש זמן בתוך העולם. אבל באיזשהו מובן, חלק מהבעיה שלנו, זה שאנחנו כל כך מזדהים עם הגוף, אז לכן אנחנו מרגישים את העניין הזה של חיים ומוות, הרבה. נכון, אני נולד, אני מת, אני כל ה, בכל מה שביניהם, זה אבל תיאור של הגוף, התיאור של הנשמה. אגב, מי שחי, בוא נגיד, מסוגל, לא יודע, מסוגלים, לחיות ברמה של ממש חיים נשמתיים, אז זה בכלל לא השיחה, השיחה פשוט איזה מצב אני עכשיו. איפה מתגלגלת הנשמה עכשיו? היא מתגלגלת בעולם, לא בעולם, עולם הבא, עולם זה, כן, גיהנום, גן עדן, לא יודע, כן, אבל זה לא שאלה קיומית, זה שאלה של איך אני חי. אני אומר את זה כי אני התחלתי ללמוד, לא הרבה, כן, למדתי ללמוד ספרי קבלה, ואתה פתאום נכנס לעולם הקבלה, והעולם רגוע. יש כל מיני דברים שקורים, אבל אין היסטריה שם. בסדר, נכון? יש כל מיני דברים, יש גם סטרא אחרא, יש כל מיני דברים, זה לא, אני רוצה לתקן את העולם, אבל המקום הזה שאני חושב שברוב ה, ברוב המימדים של הפשט, של התנ״ך, יש פה, יש איזה פחד כזה, אתה יודע מה יקרה? לא יודע, גלות, גאולה, יהרגו אותנו, לא הרגו אותנו, יש איזה לחץ כזה של החיים, הלחץ הוא שחיים ומוות. אבל אם אתה נכנס לרבדים הפנימיים של המציאות, רק השאלה היא איכות. איכות, כן, איך. אז הנשמה שלי קיימת בגן עדן, הנשמה שלי קיימת פה בעולם, היא בגיהנום, היא עוברת את הדבר הזה, עוברת את הדבר הזה, אני עדיף לי לעבור את זה הכי בטוב שאפשר, נכון? אבל אין איזה, הנקודה הקיומית הזאת, שכאילו אתה הולך להיפסק,
אתה לא רואה את זה בהרבה מהספרים הפנימיים שלה, כי זה לא השיחה. השיחה היא, אתה רוצה בחושך, אתה רוצה באור. ואני אומר את זה כסוג של הקדמה לאיזה משהו עיקרי, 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 פשט חוקת, שאני חושב שהוא גם, בוודאי שהוא קשור לחיים ומוות, אבל ברובד אחר לגמרי. וזה התורה. כל הפרשה הזאת מדברת על התורה. היא אומרת את זה בפירוש, בתחילת הפרק, בתחילת, זאת חוקת התורה. זאת התורה. פעמיים. זאת חוקת התורה, זאת התורה. אגב, הפסוק הזה, זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, כן? כולם מכירים את הפסוק הזה? הוא מלא דרשות עליו. אתן לכם שלוש, כן? זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אין התורה ניתנת אלא למי שממית עצמו עליה. אגב, מה זה אומר ממית עצמו עליה? זה אומר שהוא מת? זה לא בדיוק הכוונה. מה הכוונה? מוסר נפש. מוסר נפש, כן, מה? מתאמץ, הוא מוסר נפש, הוא נותן את החיים שלו לזה, כן? אפילו בשפה המודרנית, הוא מת עליה, כן? אני, מה זה אומר, למה אנחנו, מאיפה בא הביטוי הזה שאני מת על מישהו? כי יש איזה מקום כזה, אם אני ממש מקושר ומאוהב, אז אני ממש מת. זאת אומרת, אני נותן, מבטל את החיים שלי אליהם, נכון? אז זה דרשה מפורסמת שם, כן? יש בואו אני אקרא לכם ליקוטי מורן, מכירים תורה ריש ממהי? לא, מי שלמד זה בעל פה את ליקוטי מורן, לא זוכר? טוב. אז התורה נפלאה ביותר, אני לא יכול לקרוא לכם כל התורה, אבל היא אומרת ככה, די יש חדרי תורה, מי שזוכה להם מתחיל לחדש בתורה, הוא נכנס בחדרים, נכנס מחדר לחדר, יש כל מיני גילויים, אבל יש בעיה. יש כל מיני דברים שנראים כמו זה, אבל הם לא באמת. חלי התמורות. חלי התמורות, כל מיני אשליות כאלה, שהם לא בדיוק התורה. ואז רבי נחמן אומר, כי התורה היא בחינת אדם. כמו שכתוב, זאת התורה אדם. שזה באמת, בהקשר של הפסוק, זה כאילו להוציא את הפסוק לגמרי מהקשרו. הרי כל הפסוק מנסה להגיד שיש תורה שלמה על איך בן אדם מת. אדם כי ימות באוהל, כל אשר באוהל יטמע, נכון? זה התורה. לא, זאת התורה אדם. אומר רבי נחמן, מה זאת אומרת? שהתורה היא בחינת אדם, אבל אתה צריך להיות לגעת באדם בעצמו, ולא ב... איך אומרים? הדמוי אדם, כמו ציורים. זה כמו, כן, כשיש בן אדם פה בחדר, אני צייר אותו, אבל זה לא הבן אדם. אני אצלם אותו, זה לא הבן אדם. אני יודע, אני אעשה הצגה שלו. בסדר, זה לא הבן אדם. אז יש תורה, התורה היא אדם, אבל רק התורה האמיתית היא אדם. זאת אומרת, רק שבן אדם באמת חי את התורה, באמת, זאת התורה. אגב, זה גמרא אומרת משהו נפלא. אומרת, נכון, כולם קמים, מנשקים את הספר תורה, כשמוצאים את הספר תורה. אז אומרת הגמרא, טיפשים האנשים. כן. שהם עומדים לפני התורה, אבל לא עומדים לפני תלמידים חכמים, שהם התורה בחיות. אז אתה מנשק את הספר, אבל יש מי שחי את הספר. או, זה תורה. זאת התורה, אדם. רק מישהו כזה... אפשר להגיד שהיא תורה, כן? אז יש משהו ב... אני אומר, אז... כל העיסוק הזה בפסוק, שלכאורה מדבר על תומת מת. אבל העיסוק הזה פתאום נהיה איזשהו משהו יסודי בתורה. זאת התורה! זאת התורה. אדם כי ימות באוהל. אדם, מי שמת על התורה. נכון? מי שממית עצמו על התורה. מישהו, זאת התורה אדם. כי באמת, מה שאנחנו מגלים בפרשת חוקת זה איך להיות איש תורה באמת. עכשיו, אני אגיד לכם עוד, אני יכול ללכת עכשיו סיפור בתורה, בפרשה. כולם מדברים על התורה. קודם כל אמרנו שכל התורה, כל הפרשה זה מים, נכון? כולם יודעים, אין מים אל התורה. רבי נחמן מבין את זה מהסיפור של הבאר. מה זה הסיפור של הבאר? כולם מכירים את התורה כף, זה תורה, בוא נגיד, איך אומרים, must.
זה תורה, תורה מחויבת לכל מי שרוצה אי פעם ללמוד תורה. אז הוא אומר, כל ההסבר שלו של הסיפור של הבאר, באר זה מלשון ביאורים. באר זה מאיפה אתה שואב את ההבנות שלך בתורה. באר מים זה מאיפה אתה שואב את המים, אלה מים אל התורה. זאת התורה, סליחה. הבאר, ומה הבעיה? כשמרים מתה התגלה איזה בעיה מאוד יסודית בעם ישראל, שלא ידענו. וזה שמשה רבינו יודע להוריד את התורה וללמד אותה, אבל אין מי שיבאר אותה לעם. יש איזשהו ניתוק בין משה רבינו שמביא את התורה לבין מי שאמור לקבל אותה. כי יש שלב ביניים שהוא קריטי, זה מי שמבאר את התורה. נכון? יכול להיות לך בן אדם, זה ברור, כן? בן אדם שהוא יודע המון המון תורה, הוא יודע, כן, אין סוף של תורה, אבל אין לו איך להעביר את זה לאנשים. למה זה התגלה כשמרים נפטרה? כי מרים היא זאת, היא הנשמה שיודעת לבאר את התורה. היא לוקחת ממשה רבנו והיא מבארת. זה משהו פלא, כי רבי נחמן עושה, מה, יש נשמה, אני יכול לקרוא את זה בפנים, כן, תורה כף. הוא אומר ככה, יש נשמה, אתה כל כך בהלם כשאתה קורא את התורה הזאת, כי הוא אומר, יש נשמה בעולם שעל ידה נתגלה פירורי ופירושי התורה, והיא מסובלת בייסורים, וכל מפרשי התורה מקבלים מזאת הנשמה, מזאת הנשמה, אז אתה מצפה שהולך להגיד, משה רבינו. ואז הוא הולך כל המהלך הזה, ואז הוא אומר, וקוראים לנשמה הזאת מרים. וכשמתה מרים, פתאום יש בלגן. מה הבלגן? אגב, מה כתוב במפורש בתורה? מה הבלגן כשמתה מרים? מים. ואז מה? לא, הנחשים לא קשורים. אין מים. הם רבים על משה רבינו. יש להם ריב עם משה. הם המי מריבה שרבו בני ישראל את השם. על מה הם רבים איתו? אז אומר רבי נחמן, כשאין ביאורי תורה, יש איזשהו ניתוק בין עולם הצדיקים שיודעים את התורה לבין מי שצריך לקבל אותה. כי אין חיבור. וכיוון שאין חיבור, אז הם נראים מנותקים האנשים האלה. וזה באמת נכון, הם מנותקים. כי אין להם איך להביא את המים, לעם. גם כפשוטו במולד של מים, וגם בפנימיות של מים, שזה תורה. מרים הייתה הנשמה הזאת, ולכן הקדוש ברוך הוא צריך ללמד את משה רבינו איזשהו דרך, איך לפתוח את הבאר שוב. מרים היה לה את זה כנראה בטבעיות, כן? לא, משה רבינו צריך ללמוד, והוא לא לומד כל כך טוב, למה? כי בסוף הוא עושה את זה בכוח. ואמרנו את זה עם רב קוקה, הזכרתי את זה אתמול, שרב קוקה אמר שבגלל שהוא עיקה בסלע, אז יש לדורות איזשהו קו כזה בהשפעת התורה שהוא קשוח, שהוא עושה בכוח, שהוא כאילו מקפיד. לא היה אמור להיות ככה, לימוד תורה אמור להיות זורם, אמור להיות דיבור, ודיברתם אל הסלע, הכל זה אמור להיות ממש מתוק. אבל משה רבנו צדיק, כן, אז ברור שהדבר הזה מחלחל לתוך כל הצדיקים שמעבירים את התורה, אבל זה איזשהו פגם. שמשאיר איזשהו צלקת, שנצטרך לתקן אותו באיזשהו שלב. מכל מה שאתה אומר, נראה שזה פגם שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה אפילו. לא יודע. אני לא יודע. מה שאני כן יודע, אני לא יודע, כי אמרתי לכם, אני חושב שמה שמשה רבינו היה צריך לעשות, זה להגיד, אוקיי, רבונו של עולם, לא הבנתי. תעזור לי, אני לא יודע. ואז פתאום היה נפתח משהו בחסד, ברחמים, תשמע, אוקיי, לא הבנת, בוא אני אסביר לך. זה הסלע, דבר איתו, לא יודע, כן? אז במקום זה, כשהוא נתקע בבלבול שלו, אז פתאום הוא נתן מכות. וזה עבד. למה? כי משה רבינו הוא צדיק, והוא לא עושה את זה בשביל עצמו. עושה את זה בשביל להוציא מים לעם, אבל בכל זאת, יש איזשהו פגם בה. ולכן רבי נחמן אומר פה משהו מדהים. למה? מה צריך לעשות? תנאי יסודי בשביל ללמוד תורה וללמד תורה. משהו בסיסי שצריך לעשות? צריך להתפלל. צריך לבקש. ולבקש אומר ברחמים. ריבונו שלם, תפתח את הלב העליון, תשפיע דיבורי תורה, כן, שאיכשהו מישהו שאנחנו נבין את מה שאתה אומר, כן, זה צריך להתפלל, ואיך צריך להתפלל? מאוד מאוד חשוב, לא לדרוש. לבקש. ריבונו שלם, תשפיע תורה. כן, לא, זאת אומרת, לא בכוח.
לא בכוח, וזה רבי נחמן אומר שזה משהו מאוד מאוד יסודי על ארץ ישראל. זה הביאור הזה של רבי נחמן, אז הוא מראה גם על הצד גריות של העם בסיפור הזה. כן, גם העם, כולם. גם בכוח. כן, נכון. נכון, אבל אפשר לפחות להבין אותם, כי אם פתאום אין להם תורה. זה קשה. העם תמיד עושה את זה, לא? מה? העם תמיד עושה. בסדר, אתה אומר, זה לא יפה מה שאתה עושה. כי אתה אומר בעצם, טוב, מה אפשר לצפות מהעם? הם כאלה. אבל לא, זה לא נכון. כן, זה נכון, גם לעם יש תיקון פה, אבל מי שבעמדת השפעה הוא כמובן, יש לו אחריות יותר גדולה. כן? משה היה צריך להבין מיד, וואו, מרים מתה, וואו, אנחנו בבעיה פה. היא דבר כל כך קריטי. ומשהו פה לא עובד, ועכשיו אני צריך ממש, ומשה בן הוא ענב, הוא לא חושב שהוא יודע הכל, אבל יש שם נקודה שצריך, רגע, אוקיי, אני באמת לא יודע, אז בואו. הרב, וגם לכתחילה הנגישו את משה אליו, בזה שהיא שמה אותו גם ביאור, היא הייתה זאת שלקחה אותו וכאילו... כן. לקחה אותו ממקום שבו... חיברה אותו למים. היא שמה בבית הוא המת, שמה אותו במים, ושלחה אותו למים, כן. אגב, זה לא מקרי שם מרים יש בו את המילה מים. מרים יש את המים, נכון? אנחנו מכירים אותה גם מקריאת ים סוף, נכון? מרים היא מים, לא סתם הבאר בזכותה, זה היא. היא יש לה איזושהי זרימה כזאת שיודעת לקחת דברים עליונים ולתרגם אותם וכן, נכון? עכשיו, אוקיי, עכשיו, ההמשך של הפרשה, יש כמה דברים מוזרים מאוד שקורים, צצים להם פה ושם, שלוש פעמים בפרשה, ואני קורא להם שירים, כי אין לי דרך אחרת לתאר מים, אבל זה לא בדיוק מתואר כשירים. אנחנו יודעים מה זה שירים, כן? איפה יש שירים בתורה? שירת הים. שירת הים, ויש עוד שירה אחת. האזינו. האזינו, ושניהם נקראים שירה בצורה מפורשת, זאת השירה, אז ישיר משה בני ישראל, או כתבו לכם את השירה הזאת, נכון? בספר דברים. ובפרשה שלנו יש שיר אחד שמתואר כשיר, שזה נקרא שירת הבאר. הפלא ופלא. מה? אוקיי, אנחנו, אני אגיד לכם עוד רגע. אבל זה לא השיר הראשון. קודם כל לפני זה. בואו נקרא לכם את השיר הראשון. יש תיאור של נסיעה של עם ישראל, נוסעים מפה, מתחילים לנסוע מפה, לפה, נוסעים לפה. אגב, הכל נחלים. נוסעים מפה, הולכים לנחל הזה, הולכים לנחל הזה. פרק כ"א פסוק י"ג, משם נסעו ויחנו מעבר ארנון, אשר במדבר ארנון זה גם נחל, היוצא מגבול האמורי, כי ארנון גבול מואב בין מואב ובין האמורי. פסוק י"ד. על כן יאמר בספר מלחמות אדוני את והב בסופה ואת הנחלים ארנון. אני לא יודע מה זה. יש איזה ספר שנקרא ספר מלחמות השם, בתוכו כתוב איזה מין פיוט כזה. את והב בסופה ואת הנחלים ארנון ואשד הנחלים אשר נטל השבט אר ונשען לגבול מואב ומשם בערה. מה זה? אני קורא לזה שירה בגלל שזה כתוב בצורה שירתית. זה לא כתוב כמו איזשהו פסוק שמסביר לך שקרה כך וכך וכך. זה איזה מין מליצה כזאת, נכון? על קניה, על מה זה מדבר? מי יודע על מה זה מדבר? יש פה מקומות פה וזה, אבל מה, על מה זה מדבר? מה כתוב בספר מלחמות השם? אגב, למה זה כתוב בכלל בספר מלחמות השם? אין פה שום מלחמה. את והב בסופה ואת הנחלים, טוב, אולי אם הייתי מבין את המילים, אולי הייתי מבין איזה מלחמה אנחנו מדברים, אבל חז"ל הבינו שזה פסוק שמדבר על לימוד תורה. לימוד תורה? כן. שאולי משם נובע המושג מלחמתה של תורה. כן? יש מושג כזה, נכון? יש אפילו, אז אתם מכירים את זה שבה יש, כולם יודעים על הגמרא, יש את הריף, נכון? רב אלפסי, יצחק אלפסי, ומה הוא עשה? מה הוא? את הגמרות, רק הצד ההלכתי. הוא לקח את הצד ההלכתי ובעצם מסכם את כל הגמרות, אז הוא מביא את הקטעים בגמרה שהם שייכים הלכתית. זה הריף. על הריף יש כמה ראשונים שמדברים. אחד נקרא המאור הקטן, זה רבינו זרחיה הלוי, הוא
נקרא ככה מאור קטן, כי הוא באמת צעיר, הוא היה צעיר כשהוא כתב את זה, והוא די עם הרבה פלפל, לא יודע מה להגיד, כי יש לו מה להגיד, גם על הריף, וכנגדו הרמב"ן, אבל איך קוראים לספר של הרמב"ן? מלחמות השם. שזה הוא מנסה להגן שם על הריף כנגד המאור הקטן, לא משנה, יש שם סיפור, אבל מאיפה זה בא המושג הזה שתורה נקראת מלחמה? אז כנראה זה אולי בא מפה. ספר מלחמות השם זה איזשהו דיבור על מה זה לימוד תורה באמת. יש מלחמה אגב. יכול להסביר את פשט הפסוק כאילו? לא, אין לי מושג מה הפשט של הפסוק. לא, אני באמת, אין איזה שיר. מה, צריך להבין? מישהו יודע, מישהו? אתם מבינים שירים? שירים זה משהו שמור. אבל מה זה, והם זה מאוד... כן, אתה צודק. והם? לא יודע. אתה אומר סופה כמו ים סוף. אוקיי, אולי סופה זה כמו ים סוף. את והם רש"י אומר, כמו את יהב, אתה תיתן. אבל זה בארמית, לא יודע, כן? ואת הנחלים ארנון, איך שקשור לחצי השני של הפסוק, לא יודע, כן? זה שיר, אבל חז"ל אומרים, זה תיאור של לימוד תורה. ולמה נקרא מלחמות השם? תקשיבו לזה מאוד. איפה חז"ל אומרים את זה? מה? זה גמרא, זה גמרא בברכות, כן, ברכות נ"ד. לא, אולי זה קידושין, יש פה גם בקידושין, אני רואה פה בתולדות אהרון יש גם וזה גם וגם. נראה לי שזה בקידושין. אז אומרים חז"ל משהו מאוד מעניין. אפילו אב ובנו יושבים ללמוד, זה גמר בקידושין, כן? נעשים אויבים זה לזה. יש משהו שקורה כשיושבים ללמוד, שיש איזושהי התנגדות שעולה בין שני אנשים שלומדים. למה? מתוך זה מתברר עומק הלימוד. כי מה? מתוך זה מתברר עומק הלימוד. אוקיי, אז זה אולי המטרה של זה, אבל הדבר נובע מזה שאנחנו אנשים שונים. כן. וממילא המפגש שלי עם התורה יהיה שונה. ברור, אפילו אב ובנו, שכאילו אמור להיות איזושהי מין אחווה שם, אבל יושבים ללמוד, לא. אני יכול להעיד על זה, איך אומרים, עדות ראשון, כן. איך קוראים לזה? מה? מקור ראשון, כן? אם לפחות, קרה לי את זה לפחות פעם אחת עם לפחות ארבע ילדים שלי, ויש אחד או שניים שזה קורה יותר מפעם אחת, אבל כן, יש? אבל זה טוב, זה נפלא. אבל אומרים בגמרא, את והב בסופה, בסוף יש אהבה. לא זזו משם עד שאוהבים זה לזה. זה מה ש... למה זה... כי זה התורה. ובכל זאת, הדבר הזה מוביל לאיזשהו חיבור יותר עמוק, כן? שאגב, זה לא רק בתורה שיש בטבעיות, אב ובנו, לא משנה, עושים כל מיני דברים ביחד ויש מתח ביניהם, כן? אבל בתורה יש איזשהו סוג של הבטחה כזאת, את ואהב בסופה. אבל עוד לפני זה, זה אומר לי שכשהחז"ל ראו את הפסוק הזה, אמרו, זה פסוק על לימוד תורה. למה? חשבתי שאנחנו מדברים על המסעות של עם ישראל. לא, לא, אבל ספר מלחמות השם. מה זה ספר מלחמות השם? זה החוויה הזאת של להיות בלימוד של הקדוש ברוך הוא. זה חוויה מלחמתית, שהיא אגב, לא, זה, לא, זה לא רע בכלל. זה נפלא, זה חיות כזאת, כן? זה כמו הדבר שלקח לי המון המון זמן לקבל עם הילדים שלי, יש לי שני בנים, אוהבים לריב. אני לא מתכוון, מכות, מכירים את זה? כן. ראיתם את זה פעם? לא, זה לא קורה פה בעתיים, אבל לא. אבל יש, כבנים יש להם איזה משהו כזה שהם אוהבים, כן? ואני מסתכל על זה ואני כאילו, כל הזמן אני רגע, לא, לא, עוד מעט הולך לבכות, לא, כן, כן, אני... אבל באמת, בטבעיות זה, זה להם, זה אנרגיה, כן? אז כשאולי גדלים מבחינה בגרותית, פנימית, רוחנית, אז זה כבר לא המכות, זה כבר לומדים תורה ככה. כן? וזה כיף. זה כיף, זה המשחק, נכון? זה מה שקורה כשלומדים תורה ובאמת מתענגים על זה. כן, הלולי תורתך שעשוריי. אז עבדתי ביוני, אני רוצה שאתה, מה זה השעשורה שלי? כן, הולכים ככה, הולכים ככה, לא, כן, זה, כן? חברות האמיתית שיש בה הרבה מתח, זה כיף חיים. מדהים, מה אנחנו עושים? מלחמות השם אנחנו עושים, כן?
ומה שחשוב, שיתבהה בסופה. שתדע לך שהאור של התורה בסוף תמיד מביא איזה חיבור. אבל החיבור הזה לא, זה לא חיבור כזה. וואו, איזה יופי, בוא נתחבק. לא, זה חיבור שבא מתוך מתוך הריקוד הזה. לא יודע, תקראו לזה מה שאתם רוצים. התורה קורא לזה מלחמות השם. ומה שמפליא אותי פה, שהדיבור השירתי הזה הוא כאילו יוצא משום מקום. התורה לא הייתה צריכה להגיד לי מה כתוב בספר מלחמות השם, מה אכפת לי? כתוב, משם נסו ויחנו בעבר ארנון, בסדר, אוקיי, הלאה. ואז, ומשם באר ההיא הבאר אשר אמר השם למשה אסוף את העם ואתנה להם מים, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, זה כבר מזכיר את שירת הים, נכון? עלי באר ענו לה, עכשיו בוא נקרא פסוק י' ח', בוא נראה מישהו מבין אותה. באר חפרו השרים, קרוע נדיבי העם, במחוקק במשענותם וממדבר מתנה. וממתנה נחליאל ומנחליאל במות. ומבמות הגיא אשר בשדה מואב ראש הפסגה ונשקף על פני הישימון. טוב, זה שיר, לא צריך להבין, כן? אבל למה אני כל זמן חוזר לזה ששיר לא צריך להבין? הפרשת חוקת. מה שאנחנו חווים פה בפרשה, אני לא צריך להבין על הסוף. אני צריך אבל לקבל ממנו. על מה השיר הזה? על מה הוא מדבר? מה זה הבאר הזה? מה זה מתנה? נחליאל? מה זה כל הדברים האלה? זה נשמע שזה כאילו, המתנה זה התורה, ונחליאל זה ארץ ישראל, נחלת אל, ובמות זה כאילו בית המקדש. אוקיי, איך זה קשור לבאר מים? אוקיי, בסדר, מצוין, יפה, יפה. חז"ל, לא בדיוק בכיוון, אבל משהו דומה, שזה תיאור של המסע של לימוד התורה. קודם כל ממדבר מתנה, ואז מתנה נחליאל, ואז עולים למעלה, ואז יורדים למטה, ויש כזה, איזה תיאור כזה, כן? אבל מה שברור פה, שאנחנו לא מדברים על הבאר של מרים, או סליחה, אנחנו כן מדברים על באר של מרים, אבל לא במובן של המים שיצאו מהסלע. מה זה באר של מרים, מישהו יודע? אמרת לא נכון, זה סלע שעלה פתאום. יפה. מה זה בעולם הרוחני הפנימי שלנו? מישהו מכיר את הסיפור הזה? האריזל. לילה אחד לקח את חי ביטל. נסו בכנרת, רצר באיזשהו מקום, שם איזה כוס ונתן לו לשתות, והוא אמר לו, עכשיו שתית מבארה של מרים. לא יודע, כנראה בכנרת איפשהו. לא יודע. למה צריך לשתות את זה? עד שאתה לא שותה את זה, אני לא יכול ללמד אותך. ככה אמר לו. עכשיו אני יכול להתחיל ללמד אותך את ה... באר מרים זה איזשהו תיאור של ה... דרך להיכנס פנימה עמוק, באר כמובן זה משהו עמוק, שאפשר לשאוב שם את מימי התורה הפנימיים. ולכן ברור ששרים על הבאר, אז אנחנו שרים על הלימוד הזה של התורה וכל המסעות שלה. מה שאבל נוגע לי פה, פרשה, ועוד מעט נראה את השיר השלישי, זה שהשירים האלה הם לא, זה לא טקס. זה לא כמו שהיה בשירת הים, אני כל הזמן מקביל את זה בפרשות לחוקת לב ושלח, שם בשירת הים היה אירוע, ואז ישיר משה ובני ישראל, ורש"י אומר שם אז, למה כתוב אז? אז למה היוד, למה כתוב אז ישיר, למה כתוב היוד שם? כי זה מעתיד לכוח. על שם המחשבה. ככה רש"י אומר, על שם המחשבה, מה שמעלה את האפשרות שבכלל משה תכנן לשיר את זה כבר במצרים, רק הוא חיכה לרגע שמתי הזמן הנכון לעשות את זה. כן? זה שירה שהיא מוכנה לרגע, כן? לא יודע, מוכנה, אולי זה ספונטני, אבל פה זה פתאום קורה השירה, בתחת, תוך כדי. נוסעים פתאום על כן יאמר בספר מלחמות השם. משם בערה, אז זה שיר ישראל. ועכשיו נקרא לכם את השלישי, זה בכלל, מה קורה פה? כן? אז עכשיו הגיעו לאזור של סיחון, ועם ישראל נלחם בסיחון. למה אגב נלחם, עם ישראל נלחם בסיחון? הם יצאו על הים אחר. כי הוא תקף אותם. ואז השם אמר, אל תדאג, אני אתן לך בידו, כן? זה מלחמת ששת הימים הראשונה. נכון, תקפו אותם, זה סיחון ואוג, זה
גם צבאות וגם האנשים האלה ספציפית הם אנשים קצת מפחידים, כן, וזה, אל תדאג, אתה מנצח אותם, ובאמת לוקחים להם את כל השטחים. ואז כתוב, כן, בפרק כ"א לפסוק כ"ה, ויקח ישראל את כל הערים האלה, וישב ישראל בכל ערי האמורי בחשבון ובכל בנותיה. חשבון זה עיר הבירה של סיחון. כי חשבון עיר סיחון, מלך האמורי, והוא נלחם במלך מואב הראשון, ויקח את כל ארצו מידו עד ארנון. שתדע לך, באמת, במקור זה בכלל לא שטח של סיחון, זה בכלל מואב, סיחון כבש את זה. עכשיו תקשיבו, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון, כי אש יצא מחשבון, להבה מקריית סיחון, אכלה הר מואב, בעלי במות ארנון, אוי לך מואב, עבדת עם כמוש, רגע, שנייה, אנחנו הרי עכשיו מחקנו את סיחון, מה עכשיו פתאום שרים לו, וואו, סיחון ניצח את מואב, לקח לו, ובואו נזכיר לכם איזה שיר היה פעם, כשסיחון כבש את מואב. מה? גמרנו. מה פתאום נזכרנו על איזה שיר שלא נוגע לנו בכלל, מה אכפת לי מהשיר הזה? אלא שכנראה יש משהו בתנועה של הפרשה הזאת שפשוט יותר קל לדבר בשירים בכלל. לא, לא יודע, אולי זה קיצוני מה שאני אומר, אבל זה בסוג, זה פרשה כזאת שאתה יודע מה, בוא נשיר על זה. בוא אני אצטט לך שיר שפעם שאו, זה כאילו החוויה של פרשת חוקת, זה שאני כל הזמן רוקד בין העולם שאני מבין אותו, שאני מבין מה קורה או לא מבין מה קורה, אבל קוראים לי דברים מאוד מסוימים, לבין רגע, בוא נעוף לעולם השירה, ששם, מה קורה בעולם השירה אגב? מה מיוחד בשירה? זה ישר ללב. זה ישר ללב, וזה גם צורת ביטוי שלא חייבת להיות הגיונית. זה חלק מהבעיה של דיבור. הצמצום של דיבור זה שכשאני מדבר, אם אתם לא תבינו אותי, אז אני נכשלתי. זה בעיה. כי אם הייתם אנשים שירתיים, לא הייתם, לא אכפת לכם, אתם מבינים. הייתה פה איזו חוויה של איזושהי תקשורת של איזה משהו שאני עובר אותו, ואתם הייתם מרגישים את החוויה בלי להבין. מה זה משנה אם אתם מבינים? זה כמו שאתם מקשיבים לאיזה שיר או יצירה או משהו כזה, ואתם לא, זה לא שעכשיו אתם אומרים, טוב, יאללה, סוף, עכשיו הבנתי, אני אסכם לכם מה קרה פה. לא, זה תקשורת אחרת. זה תקשורת פנימית עמוקה שבהגדרה אני לא אבין אותה עד הסוף. זאת חוקת התורה. היא חקוקה. יש תורה שמסבירים אותה, אבל יש תורה שמחוקקים. ותורה שמחוקקים, מה שפחות חשוב זה אם אני אבין, יותר חשוב אם זה נכנס פנימה. זה יותר חשוב. ואם תורה נכנסת פנימה, אתם יודעים מה קורה? באופן טבעי, אתה פתאום פוצח בשיר. אתה לא. באיזושהי זרימה טבעית, פתאום דברים מתקשרים שאתה בכלל לא, לא יודע. הראש שלי לא עובד ככה, אבל מה זאת אומרת הראש שלי? אני בעולם של חוקת התורה, בפנימיות של התורה, בדברים שאני לא יכול להבין אותם גם ככה. אבל זה לא אומר שאני לא יכול לגעת בהם. להפך, אני נוגע בהם, הם מוצאים ממני איזשהו רובד אחר של המציאות. זה פרשת חוקת, וזה יסוד בתורה. מי שבאמת נכנס לתורה, יש חלקים של התורה שהוא יסביר, יש חלקים של התורה, אגב, שהוא אפילו יריב עליה, אבל יש חלקים של התורה שאתה פשוט נכנס אליה. הם חודרים מאוד עמוק. מים, מי באר, כן? זה לא מי גשמים, כן? זה משהו שממש בא מהתאומות, וכשהוא נכנס, אז פתאום אתה מרגיש את התורה כאילו הופכת אותך, מבפנים. אין אדם, איך אמרתי את זה?
אי אפשר לקבל תורה אלא למי שממית עצמו עליה. יש הבנה של ממית, שהכוונה היא שאתה מוסר נפש, יש עוד הבנה. שאתה יודע מה, אני משחרר לגמרי את ה... אני רוצה לטבול פה במים. רוצה לטבול בתורה. יש משהו מאוד נפלא, אני אומר לכם את זה בתור, אני כן, יושבים בישיבה, לומדים, אז יש צעד של חלק הגדול של התורה שלומדים בשביל להבין, כן? אבל יש משהו אחר שעושים בתורה. טובלים בתוכה. ונותנים לה לטהר אותי, לשטוף אותי, להפוך אותי, להוליד אותי מחדש, ולא לגמרי יודע אם אני מבין את כל מה שקורה. לא יודע. אבל זה חוקת התורה. זאת חוקת תורה. ואגב, חלק מהתהליך זה להיכנס לתורה. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. כל אשר בא באוהל, אם זה אוהלה של תורה, יטמא. זה חלק מהחוויה של התורה. אתה לא יכול באמת להיכנס לתורה בלי להתאמה. למה לא? כי מה זה להתאמה? זה לחוות את החוויה שכרגע אני רחוק, שאני לא באמת בקדושה. למה? כי זה מה שקורה כשאני לומד תורה, פתאום אני חווה את... רגע, אני אתאמה. וואו. בסדר, אל תדאג. יש פרה אדומה. אל תדאג, יש... מי פרה אדומה. וזה מאוד חשוב, כי האפר של הפרה האדומה לא עושה כלום אם לא מחברים אותו למים. זה הסוד שלו, נכון? אפר של פרה אדומה זה לא שווה כלום. יכול לזרוק עליי כמה אפר שאתם רוצים, לא יקרה לי כלום, כן? זה רק שהוא מתחבר למים. ושם בעומק, במים של התורה, החיים הופכים למוות. המוות הולכים לחיים, כן? זה בעומק של התורה. לכן, אגב, אתם יודעים על רבי מאיר, כולם יודעים את זה, נכון? רבי מאיר היה גדול הדור, של הדור שלו. רבי מאיר היה, ככה, כתוב זה במפורש בגמרא, אבל רוב הזמן לא פוסקים כמוהו. למה לא? כן, הוא יותר מדי עמוק. איך אני יודע את זה? יכול לקחת לך שרץ, להראות לך ב-49 דרכים שהוא תמה, וגם עוד 49 דרכים שהוא טהור. ואתה מבולבל לגמרי, כי אתה לא מבין את העומק של הבן אדם הזה. כי העומק של התורה, כשהיא מגיעה לעומקים האלה, חיים, מוות, טומאה, טהרה, הכל זורם שם. אתה נמצא בעומק של מה שבעצם מחיה את החיים. ושמה... שמה מי שטהור נהיה טמא, מי שטמא נהיה טהור. זה העומק של התורה, ואני כבר לא כל כך, אתה יודע מה? זה לא משנה לי כרגע. אני לא ממש אחוז בזה אם אני טמא או טהור. מה שאני אחוז שאני בתהליך הזה של להיות עם המים של התורה. זאת חוקת התורה. זה מי שממית עצמו עליה, שהוא לא חייב לחיות כל הזמן. לא חייב. אני בתורה, מה זה משנה? אני אמות, אני אמות. אני מת עליה. אני חי בה. זה לא משנה כרגע. אני לא משתמש בתורה כדי לתת לי חיים. אני בתוכה. היא חקוקה. כשאני מסתובב בעולם, פתאום יוצאים לי שירים. פתאום, לא יודע, פתאום יש נחש, פתאום הנחש זה חיים. לא, לא, תזור, זה לא... זה הכוח האמיתי של העומק של התורה. אני זורם עם החיים בצורה כל כך עמוקה. ששום דבר לא באמת מטלטל אותי. שום דבר לא מטלטל אותי. זה סיחון, יש אור, אתם יודעים, זה משהו פלא מה שקרה בפרשה, אני לא יודע אם מישהו חשב עליו בתשעה חודשים האחרונים. אבל יש בסיפור הראשון שלוקחים מישהו בשבי. זה נקרא קורא בפרשה, נכון? מיד מת אהרון, בא הכנעני, רש"י אומר זה המלכים, מחופשים ככנענים, לא יודע, זה שם איזה משהו מאוד מסתורי, והם חוטפים מישהו. ועם ישראל לרגע, זה משהו פלא גם, כי זה אחד המקומות היחידים שעם ישראל מתואר כמשהו אחד. וידר ישראל נדר. כל עם ישראל לקח איזה נדר. ריבונו של עולם, אם אתה מחזיר לנו, אז כל מה שאנחנו כובשים עכשיו במלחמה הזאת נותנים לך. והשם שמע והצליח, לא יודע, אולי זה יצא. אבל זה בפרשה הזאת שלא כמו בשלח. אנחנו לא מפחדים ממלחמות,
אבל לא מפחדים מהמוות. לא מפחדים מכלום, כי זאת חוקת התורה. התורה היא כל כך בפנים, אני לא מפחד מכלום, אני הולך איתה בעולם. והיא נותנת לי חיים, היא נותנת לי טהרה, היא נותנת לי כל מיני חוויות, אני כובש כל מיני מלחמות, מגלה כל מיני דברים, פותח באר, יש ניסים, הכל. ויש שירה, שזאת בעצם איזשהו ביטוי שאני באמת נכנסתי לתורה, כי אני כבר לא, אפילו לא מוגבל על ידי המציאות, אני עכשיו בוא נשיר על זה. תפילה. אפשר להגיד שפרשת חוקת זה סוג של תפילה, כן? זה ככה, ככה צריך להיות תורה. והלוואי, בעזרת השם, נקבל איזשהו קצת טעם מזה השבת, נקבל איזשהו קצת הערה, קצת חיים, הרבה חיים, כן? ונדע גם לצאת מכל האטומות וכל המוות וכל השבי וכל ה... כל ה... נחשים השרפים שסובבים אותנו, ולבונן, להביט בהם ולראות חיים, בעזרת השם. אוקיי. אל תקרא חירות אלא חירות. חירות, כן. מה זה אומר לך עכשיו? מה הייתי אומר כאן את זה? לא, כי חבל לי שמעת על שחוקה זה... חקוק. זה חרות, כן. זה בדיוק, זה חקוק, אבל זה דווקא העניין הזה שמשחרר אותך. כן, כן. זה העניין של החרות וחירות. כן, כן, נכון. אוקיי, טוב, בעזרת השם, 5.